הגונטרון של הספקות במחיקו שאין לי הלכה ספציאל כנות גמל הספקות בארץ ישראל אבל ספקות תעסיק אין לו פרובלמה די עם מחיקו ונארץ ישראל מה כן היי ספקות לאיזו פונס כך שאינו בא סנטרל ונגות הדאגות קונובקה לוגר את השיעיד את פוציון נאי ואונס ככה ספציאלית, את הוא יקרו, לא תרצה את הספוסה הפאטית, את הפרסונה ספציאלית, זה פונר את זה כך, ולא זוגיה נדה. אינר את ישראל סוכה כמו את זה, פה את זה דיציר זה כחר. אל מחיקו תנה פרובלמה. אוקיי. אונס זו פרובלמה זה את הסוכה את, שזה אי גזרה של גג. לכן כשהפונר סוכה כמו עץ אל ארץ ישראל, נדי לא פונר לו קרומות עץ. אל מחיקו הוא עושה עץ. בסודה פורמה זה היו לה קופניה ספציאל, זה איזו פונר עץ אל אוגרת ספציאל, עץ קרומות עץ. מצוז הזקית אלינו את גזרה זה תצ'ו דגג, סיגון עתז, ונרץ ישראל נועי. זו סקיס תמאס גרבה, בארץ ישראל קודם נועה זוגיה. קודם זה דוגמה פרסנה כאלה פדולתם, חכן לסס, אני אספיר לו. זה הכי קסיסטה, הפרסונה ולוגרס, זה אונקופניה, זה איזו עשר ריפונר, כך ספציאל, זה עשר סוג. אבל זה פדולתם זה ארץ ישראל, זה היה הוא ניניו, זה תן 14 אניוס, ואיזה ניניו, נו עשתה מוי אינטליחנטה. זה מוי קומון. זאת אומרת, זה סנימיו, שפה איזה סר חזן, פה איזה סר תקל אותו דוס קונקדיש, קונקיית התורה, קונקדיש. זאת אומרת, זה רספוייסט את הסיר. ניסית מנדל את סנימיו הסופר, קונדינר. תאר פה איזה, קומפרר כוס הסעיף. ורסיביר, ידודה לו בג'טה מס דלבלור דל הקוסה. תאר לקמביו. תאר רגרסה קונת קמביו, אקסקטו. שיבה לגרסה ראשי, קולנדודות, אסטר ניניו, פוזיציר חזן, פוזיציר בעל קורא, פוזיציר קדיש, עיסה קטון. אסט קונסידרה סופיסטנטה, תלכן כפרנסו. הוא כן אף כאי ספרו לך, חמישה. מה? איזה הוא שופה, מי שמאבד מה שנותקים דבר. קונסט, נוסו אמת, נופר דיוני, נבין נערו, ורגרסו לקמביו, כל הקוסה תמיין, איזה קונסידרה, תמיין. תהיה פה איזה קמינר, נגיד פה מדעתים, ארץ ישראל פה חברת, ומותר לארץ ישראל, אוסר פורמה, איזה סייל סבא, תאמר אוטובוס, ניסה לאוטובוס, סבא כתבו אוטובוס, כמו קמיון. זה פרסונה סובה, ניסה פגר, צופה רגרס הקמביו, וביחד דוס... סטציונס, איבח. תראו לי, איזה ניניו, סבי הסרסה, איזה דוד כשר, פרה קדיש, פרה חזן, התאמיין, פרה בעל קורא. תראה לי איזה חובה, זה טוב. תראה, תתן אל בר מצווה. תתן אל בר מצווה, תראה, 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 איזה כשר, איזה ניניו, והתראה, זה תראה שלוש. כל זה תראה איזה חובה. מות שובה, שהי דוד, אונו כמוה, una persona de tiene 30 años y con barba y esta persona estudia dos horas cada día de ir a con la vaca no con la vaca Acapulco seguro de este niño mejor porque este hay muchos posquines de 10 años pasos pero este niño es caser de cura alma pero para su cura no bajando todos los años, todos los años. Ah, Rosa Shanam Kippur tiene cosas especiales, está 30 años. Pero hablamos ahorita normal. Todos los días puede ser Bar Koré, puede ser Chazán, puede ser todos. Ahorita trajeron una persona que trajo el teléfono de él y ahí mostró la suca de él. הסוכה הזה, דיחו זה פה איזה קונסטיר, זה סוכה, אין הוא נערוע. איזה
no sirve para nada. Si es una hora o dos horas, es igual. La cosa es de todos es de metal. Todos es metal. Poner metal así, así, de arriba tiene también los, vigas de metal. Y ahorita preguntó si puede poner casco sobre eso. La respuesta es sí. Alajá, alajá, puede usar con scaf normal, puede usar. Si él quiere hacer cosas de poner madera, sobre la madera, poner la scaf, se va a hablar de alajá. Pero la suca es que se va una condición, no puede poner ahí unos sábanas así de mueve. Necesita poner 10 fajim de madera, o de acrílico, o cosas así. אבל לא פונר לו קוסה זה מואבה. וכסה החזוניש דיחו כסי, אבל פוסקים למסטר דה החזוניש, נחילון כדו אזופל, ולאברייסיס כאלטרח או איזו דיפוחרון, נתון להלכה, ניסית פונר קוסה גורמדרה, או קוסה זה לא מואבה, ניגון המנרה. זה דס פחיב, זה דספויס בגיפור. למדרה שפורים פופיטו, כמו... No, necesita madera de no mueve. Ahorita, último alajá es una cosa persona muy inteligente. Él puso su casa muy grande, puso madera de 10 tefajim. Ahorita arriba, ¿qué hay? Hay un techo y después la azúcar. Y cuando uno le el techo, él dijo: ¿qué problema hay? Hay nombre de esta cosa, dofen. עקומה, אז דופן עקומה, דופן עקומה יש קשר, כפרולם היי, זה סבר, זה יש תסוכה, יש תסולה. וכן תסולה, וכדוס הלכות חונטו לא דיסה. כן, כן, דיסיר, אס, פרימרו את הדיסיר, זה לדיאס, סוביו, אידס פועס כה, תביין, דובלו. דוס קוסס חונטו, זה הכי היה אירן, לא היה נעדה. דיסיר זה זה סתה סוביה עשה ריבה ותביין דובלו, אי פוסקים לסדיסי זה פסולה. דונה פסולה קומועצת תנר אונו דלוס דוס. או כיצר היוצאת שהוא פונר סכך כשר, או פונר לדופן עשה אל סכך.